תפוח זורקת על הרצפה. אבל הוא הבין מה... תחכו לי שאני מצלם אותו. הגיע עד אליי. תראי אותה, עושה פרצופים למצלמה, הפרות. הכי יפה ככה. הכי יפה. זה הכי טעים. לא יכולה פה, פוצצת, עוד שנייה פה, יוצא לי מהאוזניים. הנה, נו, לא צריכה לעשות פרומו, ישר... לא, בנפת הקפה אי אפשר כל המתוק הזה. טעים לך? כן. מספיק. נכון לוי? מספיק. כל הזבובים יבואו אליו. אנחנו נשטוף אותך, אנחנו נפנה את הצלחת, נכון? שים את הכפית. אחת, שים את הכפית. תזיזי את היד. מספיק אריק, אכל הרבה מתוק. תגיד לי מתי שגמרת לצלם אותו? גמרתי לצלם אותה. הוא לא באמת אוכל, הוא רק מדלג את זה. ספר זכוכית, ומה זה טעים? מה זה חשוב בזה ספר? לא, מה זה? המצאה שלך ושל שחר. ממש לא. גם שחר ככה? לא? גם הוא יש לו כל מיני... שהוא הגיע לשלב שהוא לא מרים עוגה, אתה גם נותן לו עוגה אחרת. אני גם רוצה שזה שתי כוס כאילו גדולה, לא הפיצריות האלה. אני תה, אם אני לא רואה אותו בעין, כאילו אני לא יכול לשתות. אתה רוצה שלא ילך אולי משהו בפנים, אני יודעת לא? מה? פרנואיד כזה. שלא ילך איזה זבוב, אני לא יודעת. טעים? מספיק. מספיק, בוא נלך לשטוף פנים וידיים. דברים שלהם ממש טעימים. אתה גם מלוכים, גם פה מפוקשת כאלה. יופי, בוא